זה היה ערב חג שכולם ממהרים. הוא חשב שדברים כאלה קורים רק לאחרים. מספרים שהוא עבר בכל הסמטאות, לפעמים הפתק ממש חמק לו בין האצבעות. אף אחד לא יודע אם עברו דקות או ימים או גלגולי חיים, אבל הוא המשיך ולא התייאש, כי גם אם נדבר ונתקשר, אין דבר מרגש כמו להיפגש. בי בזק, עד שניפגש. חג שמח. You find this amusing? מטורפת של סרטים ב-YES SHOW וערוצי הסרטים של YES. זה מדהים, זה עוצר נשימה, זה מקרר האפשרויות הבלתי מוגבלות מסדרת פרופייל החדשה של ג'נרל אלקטריק. בעלתה ייחודי בטכנולוגיית קסטם קול לקירור והפשרה בזמן קצר במיוחד. מערכת פרש סייבר לשמירה על טריות הירקות והפירות. מתקן אלקטרוני לייצור קוביות קרח, והכל בחיסכון של כ-37% בצריכת החשמל. המקרר החדש של ג'נרל אלקטריק מסדרת פרופייל, מקרר האפשרויות הבלתי מוגבלות. גם אתם רוצים להוריד מהאינטרנט סרטים ומוזיקה במהירות מסחררת ולהיות מחוברים לאינטרנט אונליין 24 שעות ביממה, וגם לגלוש ולדבר בטלפון על אותו קו בו זמנית? חייגו 199 והזמינו וואו, האינטרנט המהיר בישראל. בי בזק, עד שניפגש. לכולנו בראש יש סנפרוסט. כשמדובר בירקות קפואים, לשמונה מכל 10 אנשים יש בראש סנפרוסט. סנפרוסט מטפחת את הירקות הנבחרים שלה מהזריעה ועד הקנייה. לחיוך מושלם יש כוח. מרידול, המומחית לבריאות החניכיים, מעניקה לכם לא רק שיניים יפות, אלא גם חניכיים בריאות וחיוך מושלם. חיוך מרידול. קורונה, הבירה המקסיקנית מספר אחת בעולם. לבשר בחגים יש שני צדדים. מצד אחד אתה אלוף העולם בסטייקים, מצד שני הם עוד לא טעמו את צנעות הטלה שלך. חדש מטיבונביל, סדרת טלה רך לבישול ולמנגל. יקירי, יש ביניכם בעיה של חוסר התאמה אישית. בקרן פנסיה, כמו בחיים, אם אין התאמה אישית, אין לכם עתיד. מיטבית, קרן פנסיה חדשה והתאמה אישית. 1-800-37-37-32. ועוד תצעקי עליי. חדש מטיבונביל, סדרת טלה רך לבישול ולמנגל. געגעתם אליה? חיכיתם לה? היא מגיעה! ליגת העל בכדורגל חוזרת לערוץ 2. כל המשחקים, כל הדרמה, כל שבת. והשבת, רגע לפני מנצ'סטר יונייטד, מכבי חיפה נגד הפועל כפר סבא. משחק השבת, שבת, 6:30, ערוץ 2, תלעד. מחר ברשת, מתחילים את הערב עם החדשות. מיד אחר כך, הרגעים האהובים של ערב אדיר. תראה איזה יופי, נכון. ואז, שלום לבן דודי. מרגש. דרמה ישראלית אמיתית. וסוגרים את הערב עם בחורים טובים. Are we clear? מחר ברשת, לא זזים מהבית. שלישי, חגים בלי פספוסים? הצחקתם אותנו. פרק חגיגי של פספוסים.
שלישי, 8:30, ברשת.